כאן מירי, תודה שחזרתם לערוץ שלי. בסרטון שלנו אני הולכת להראות לכם איך יצרתי את הדבר ההזוי הזה שכאן על הפרצוף ועל הצוואר שלי. זה משהו כמו פיצוץ של צבעים. יש יוטיוברית / כוכבת אינסטגרם שאני פשוט מעריצה, קוראים לה קימברלי מרגריטה, והערוץ של היוטיוב שלה נקרא Color Creep. אני כמובן אשאיר קישור גם לאינסטגרם שלה וגם לערוץ שלה. והאיפור שכרגע עליי הוא בהשראתה. ראיתי את זה ורציתי מאוד לעשות משהו מאוד מאוד דומה. זה הסגנון שלה, היא אוהבת ללכת על כל מיני דברים מאוד מאוד משוגעים, אבל היא בדרך כלל נשארת מאוד מאוד סימטרית ומאוד מדויקת, והכל נראה נורא נורא גלם, אבל גם מוזר וגם נורא נורא מיוחד וצבעוני. שווה לכם לראות אותה, היא פשוט תותחית על, והיא נתנה לי המון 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 השראה. אז הדבר הזה שיצרתי זה עוד אופציה לאיפור כלשהו שאפשר לעשות לפורים. זה איפור נורא צבעוני ונורא מגניב, ממש התפוצצות כזה של צבע, וזה ממש יפה. והטכניקה זה משהו שפשוט רציתי נורא לתרגל בזכותה, דברים שלא ידעתי עליהם ולא ניסיתי מעולם, ופשוט ניסיתי אותם בעקבותיה. אז כן, הצבעים לא בדיוק אותו הדבר, אבל מאוד מאוד דומים, וכמובן היא ההשראה שלי למראה הזה. אז אם אתן רוצות לראות איך יצרתי את המראה הזה שעליי, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז אני מתחילה מהצבע הלבן הזה, שזה בעצם צבע לפנים שהוא קרמי, אבל לא אהבתי את איך שהוא נראה, אז עברתי לצבע מים הזה של ביוטיקר, והחלטתי שאני פשוט אסתדר איתו. כן, אז מה שאני עושה זה פשוט לוקחת מברשת פנים כלשהי, ופשוט תופחת את הגוון הלבן הזה על הפרצוף שלי בצורה הזאת. זה לא צריך להיות מוגדר מדי או מושלם, אתן יכולות לעשות את זה, אבל זה באמת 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 לא הכרחי כל כך. אני עוברת לפלטה הזאת של חברת סליק מייקאפ, בעיקר בגלל ארבעת הגוונים האלה שהם גווני ניון, ופשוט מתחילה להניח אותם בנקודות שונות על הפנים שלי. גם כן, זה לא אמור להיות אחיד. לגבי הפלטה, קניתי אותה דרך האתר הפולני, אם אני לא טועה. אתן לא חייבות להשתמש בפלטה הזאת, אתן לא חייבות לדאוג לצבעים האלה. אני יודעת שבוואו יש צבעי מים לפנים שהם צבעי ניון, ואם אתן גרות באזור חיפה, אני ראיתי בחנות כסוף באדר את הצבעים, גם כן צבעי מים שהם צבעי ניון, ואפשר ללכת על סתם צבעים צבעוניים, פלטות צבעוניות שיש לכן וכולי. למשל בפלטה הזאת חסר לי גוון כחול שהוא ניון, אז מה שעשיתי זה פשוט השתמשתי בפלטת ה-120 גוונים שהזמנתי דרך eBay, שיש שם כל מיני גווני תכלת וטורקיז, ופשוט שילבתי אותם ביחד עם הצלליות הניון. אתן באמת יכולות להשתמש בכל דבר שיש לכן בבית, העיקר זה הטכניקה ופחות הצבעים ופחות הקטע הניון, פשוט זה מה שרציתי להשתמש בו. ואז אני עוברת לצבעי המים לפנים של חברת וואו, או מה שנשאר מהם לפחות, ופשוט תופחת בעזרת איזושהי מברשת די קשה, שתכלס רציתי לזרוק את המברשות האלה כי הן לא כאלה טובות, אבל הן ממש מושלמות לזה, אז אני חושבת שאני אשמור אותן. אז אני פשוט מערבבת כמה גוונים ותופחת את זה על הפנים, גם עם הצבע השחור וכולי. אני עוברת לאייליינר של קיקו ופשוט מסרטטת את האייליינר בצורה הרגילה שאני תמיד עושה. ואז אני נעזרת בצבע מים, בצבע מים בצבע שחור, מטשטשת אותו כזה על קו הריסים התחתון שלי בצורה הזאת, ואז אני פשוט
מוציאה כמה טיפות כזה, על ידי זה שאני בעצם מצמידה את המברשת לפנים שלי, בצורה כזאת. קיצר, פשוט תבינו לפי הטכניקה. אני לוקחת מברשת ומשפריצה קצת צבע שחור על הפנים שלי, ואז אני עוברת לעיפרון שחור של חברת קיקו, מטשטשת אותו צמוד לקו הרסים התחתון שלי ובקו המים שלי, ואז אני עוברת למאסקרה הזאת של ביוטי קר באריזה הצהובה, פשוט מניחה על הרסים. אני עוברת לשפתון השחור של חברת דנימר, שהשתמשתי בו בעוד סרטון כבר, אבל הוא ממש ממש טוב. אתן יכולות להשתמש בעיפרון שפתיים, עיפרון עיניים שחור, או אייליינר, או מה שבא לכן. אבל כן, השפתיים שחורות, וזה ממש ממש יפה. אני שוב חוזרת לצבע הפנים הלבן, ומתחילה בעצם לצבוע, וחוזרת בעצם על אותה הפעולה שעשיתי על הפנים, לכיוון הצוואר שלי. אחר כך אני חוזרת על אותה הפעולה שאני בעצם לוקחת צבעי מים וכל מיני צבעים ופשוט תופחת את זה עם המברשת על הצוואר. אני עוברת לצבע שחור ומטשטשת אותו ממש בהתחלה של הצוואר ואז מביאה אותו קצת כלפי מטה. ואז אני מורידה טיפות בעזרת אותה שיטה גם מהצוואר שלי. החלטתי טיפה לחזק את הטיפות שיורדות מהעיניים, ואז אני עוברת לריסים ומדביקה את הריסים האלה מ-eBay, לריסים נורא דרמטיים ונורא נורא יפים, אני אשאיר קישור אליהם למטה בתיבת המידע. ואז החלטתי שאני קצת כזה מורידה את החולצה, לא הורדתי אותה לגמרי, פשוט הורדתי אותה מהכתפיים שלי. ואז אני חוזרת על אותן הפעולות בדיוק, גם לכיוון הכתפיים שלי. זה פשוט נראה לי אחיד יותר ויותר יפה. זהו, זה המראה הסופי. אני מאוד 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 מקווה שנהנתן מהסרטון ושאהבתן את המראה שיצא. אני מאוד אשמח לשמוע מכן בתגובות מה דעתכן. אל תשכחו להירשם לערוץ ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.